פרק י"ד. הנה יום בא לאדוני, וחולק שללך בקרבך. ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה, ונלכדה העיר, ונשסו הבתים, והנשים תשכבנה, ויצא חצי העיר בגולה, ויתר העם לא יכרת מן העיר. ויצא אדוני ונלחם בגויים ההם כיום הילחמו ביום קרב. ועמדו רגליו ביום ההוא על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם. ונבקע הר הזיתים מחציו מזרחה וימה גיא גדולה מאוד. ומש חצי ההר צפונה וחציו נגבה. ונסתם גיא הרי כי יגיע גיא הרים אל עצל. ונסתם כאשר נסתם מפני הרעש בימי עוזיה מלך יהודה. ובא אדוני אלוהי כל קדושים עמך. והיה ביום ההוא לא יהיה אור, יקרות וקיפאון. והיה יום אחד הוא ייוודע לאדוני, לא יום ולא לילה, והיה לעת ערב יהיה אור. והיה ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים, חציים אל הים הקדמוני וחציים אל הים האחרון, בקיץ ובחורף יהיה. והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. יסוב כל הארץ כערבה, מגבע לרימון נגב ירושלים, ורעמה וישבה תחתיה למשער בנימין עד מקום שער הראשון עד שער הפינים, ומגדל חננאל עד יקבי המלך. וישבו בה, וחרם לא יהיה עוד, וישבה ירושלים לבטח. וזאת תהיה המגפה אשר יגוף אדוני את כל העמים אשר צבאו על ירושלים. המק בשרו והוא עומד על רגליו, ועיניו תמקנה וחוריהן, ולשונו תמק בפיהם. והיה ביום ההוא תהיה מהומת אדוני רבה בהם, והחזיקו איש יד רעהו, ועלתה ידו על יד רעהו. וגם יהודה תלחם בירושלים, ואוסף חיל כל הגויים סביב, זהב וכסף ובגדים לרוב מאוד. וכן תהיה מגפת הסוס, הפרד, הגמל והחמור, וכל הבהמה אשר יהיה במחנות ההמה כמגפה הזאת. והיה כל הנותר מכל הגויים הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה ושנה להשתחוות למלך אדוני צבאות, ולחוג את חג הסוכות. והיה אשר לא יעלה מאת משפחות הארץ אל ירושלים להשתחוות למלך אדוני צבאות, ולא עליהם יהיה הגשם. ואם משפחת מצרים לא תעלה ולא באה ולא עליהם, תהיה המגפה אשר יגוף אדוני את הגויים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. זאת תהיה חטאת מצרים וחטאת כל הגויים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. ביום ההוא יהיה על מצילות הסוס קודש לאדוני. והיה הסירות בבית אדוני כמזרקים לפני המזבח. והיה כל סיר בירושלים וביהודה קודש לאדוני צבאות. ובאו כל הזובחים ולקחו מהם ובישלו בהם, ולא יהיה כנעני עוד בבית אדוני צבאות
ביום ההוא.